לא כל יום יוצא להתקל בראשון לציון במצעד של סלבריטאים. ביום רביעי בערב נערכה פתיחה נוצצת למשכן הקבע של התיאטרון השחור של ליאור חלפון במופת בראשון לציון. מה שבטוח, בשביל אירוע לתיאטרון שחור היה שם מאוד צבעוני. בואו ונראה. לא, ממש לא. נורא מעניין, מאוד מקורי ומומלץ. בדיוק. אנחנו השחקנים הזקנים אוהבים את הצעירים מאוד מאוד. מה החדש? אני לא יכולה לספר, זה קצת סודי. ברומניה יש תיאטרון שחור, כי אין חשמל שם, אז גם יש קולנוע שחור, ויש מטבח שחור אני זוכר. רציתי להיות מוכנה מבעוד מועד, לבשתי שחור שלא יתקילו אותי. אז את יודעת, את צריכה איזה שהם דברים שיבליטו, מה? יש לי שניים, נורא בולטים, ואם ירצו אז אני... פחדו, זה טוב לפחד. לא, אני בלילות. אנחנו עושים גם כזה משהו חגיגי, וזה חשוב לנו זה שההומור יהיה תמיד ברמה מסוימת מאוד נמוכה, מאוד פיפי קקה, שאנשים יתחברו לזה. אני הגעתי עם 7 ילדים, ולדעתי זה הדבר הכי חשוב שהם ישבו בשקט 45 דקות בערך. אני יכול לעשות הרבה. יש לי, אבל אני לא, זה הוא יותר, זה יותר אסף. יש לי. זה תיאטרון שחור. לא, אין שם שום חור, זה יהיה ממש סבבה. אחיה, אללהו אכבר. אחיה, בסדר זה. ולקצת תרבות. אמן הקלרינט הישראלי הבינלאומי גיורא פיידמן מגיע מאירופה לאחר שנים שלא הופיע בארץ. הישר למונארט אשדוד. המופע מגוון, ממוזיקה יהודית ועד לסגנון דרום אמריקאי מיוחד, בליווי התזמורת הקאמרית אשדוד ובניצוחו של חן צימבליסטה, מכלי זמר ועד פיאצולה. מוצאי שבת ב8:30 בערב, כאמור, במונארט אשדוד. אז אמנם צפוי לנו סוף שבוע נעים וחם במיוחד, וכנראה שההמלצה הכי חמה היא לחנוך את חוף הים הקרוב לבתיכם, אבל למי שבכל זאת רוצה לצאת, הנה כמה מילים על הקירה בגבעת יונה באשדוד. במקום הזה קודם כל העיצוב זה עיצוב שהבאנו במיוחד מכל מיני מקומות באירופה, שכל פינה מעוצבת לפי מקום מסוים באירופה, ברים איכותיים ומובילים באירופה. לדוגמה? הבר זה בר שמילאנו, שיש במילאנו. הספות, יש בר ספות כזה בלונדון. יש את הנוף של הנמל. השקיעה פה היא משהו שלא ראו בשום מקום אחר. והרומנטיקה שיש בחוץ, ופה האווירה של ליד החלונות שהנמל משתקף ממנה. וזהו. ומה זה בעצם קירה? קירה זה שמש בשפה היפנית. זהו, זה קרוב לשמש, וכל הזמן רואים פה את השמש, אז קירה, זה הכי מתאים. עד כאן פינת הבילויים שלנו. שיהיה לכם סוף שבוע שקט ונעים.